מה זה עכשיו? שמע, הם היום משלמים לי. התחלת הקלטה? בוא נתן אוכל. איפה הקלטה? לא? איפה אתה בהקלטה? תגיד, אתה מטורף. שומע? קצפת טעים. אבל זה לא מיליקי, זה הקצפת. אז בוא ניקח את זה צעד יותר רחוק. תגיד, בואי תראו את הקצפת. בוא ניקח את זה קצת יותר רחוק. נו. אני עושה עכשיו 50 חבילות SBC. נו. עשיתי כבר כאילו חלק. נו. עושה 50. כן. ופותחים את כולם. כן. תחרות, אני באתי, אחד. לא יודע מה שאני עצח. אחד. אם הגעתי ל-20 ו-20 ו... כאילו, אתה יודע, מי שרקף? והמלצה אחלה מקבל. על 1,000 בביט? על 1,000 יורו בביט. מי שמפסיד, בא מצלמה, מביא צלחת, שם בקצפת, אני הולך עכשיו לקנות קצפת, ככה המסריחה הזאת של שעושה ככה. נו. מי שמפסיד, טק, מקבל אותה. אני מוכן. חשבת על זה הרבה זמן אבל? בדיוק, 4.5 דקות. תעשו לייק. יאללה, נו. רגע. מה זה עושה? תרגש. מי מתחיל? מי שאתה רוצה. טוב, אתה יודע מה תתחיל אתה. פעם אתך את הכבוד. באמא שלי לטעים רצח. חברים, עדו עכשיו תגובות, תרשמו מי לדעתכם ינצח. אני יודע שאתם תחשבו שאוהד, אבל היום אני במצב רוח טוב, יש מצב טוב שאני אנצח. יש מצב אז טוב. אז מי שמאמר עליי, תדעו שאני סוס נצח. תדעו שיהיה בלגן היום. מי שהולך לקבל את הקצפת הפנים. חצאתי לדרך, ווקאוט ראשון. יש. מה יש? יש. יש. כבר זה מעל 84. מי זה? אמשיק. שאלה ריצה, נכון? קמבל. יש! 83, רובן. האם זה 1-0 לי? לא לגעת. אני 81. איך? אופה, זה גם נפתח ככה, זה לא טוב. יו, בבקשה. 83 תקו, 83 תקו. 84? זה בדרך כלל... 83 גם, נכון? 83 גם. תקו. תקו. 0-0 עדיין. תקו גם בשני. יש תקו בראשון השני קובע? יאללה. נצח אבל אני יודע שאין פה כלום. יש. יש? יש. יש. 84. ברזיל, מי זה? מגן. מרסלו. 85. זאת אומרת, רק ווקאוט. רק ווקאוט אתה בתוקף. יו. מרסלו, איזה יופי. כך. זה לא רע. אפשר להניח את השלט ולהגיד 1-0 לך. לא, וואלה לא. רגע? וואלה לא. שעה 85 גם. יש, נגמר. אין ספרד ל-85? 1-0 איסקו? לא. מי זה? 1-0 לי. ממשיכים? ממשיכים. ממשיכים! מאיפה זה? מהמשחק של הסדרת. יש. 81. יש אלוהים! או 82. איזה חשוב! שמונים ושתיים, 81 עכשיו, אתה יודע איזה צחוקים, אני פותח. אין מצב, אפשר זהו. אייקון, לדעתי, או טוטי, או טוטס, אחד מהם בטוח. יש. מה? 81 אמן. לא נכון. 81 אמן. לא נכון. 81 אמן. יש. רגע, אולי יש בלי ראשני. אולי יש 82. יש! 2-0 לי. בוא נה, זה הקיצה מה שעשית עכשיו. 2-0 לי. יש! איזה חשוב! אבל הדרך עוד ארוכה, חביבי. יש. יאללה, זה רוקאוט? רוקאוט? יאללה! זה טוב. בלם? למה? 84? 84. חובד, 84 ו-82, 81. קשה. תן לי אותו. יש לך מסכים ירד? תן לי אותו. מישהו 85? מי זה? 83, נכון? שוער, 83. 84 גם נראה לי. 83. יש! 3-0! עכשיו אני אפתח את זה, ואז אני אעשה עוד אחד מהיר. 3-0. אה, לא טוב. יש בלגן. מה בלגן? 82-81 שלך? היית צריך 83 או 82-82? עברת. לא עברת. לא נכון. 81 אני מת? 81 ואני מת? 82? השאלה היא אם יש למטה 81. אם זה 81 למטה אנחנו בשביל... 82-82, בבקשה. 81. זה לא הגיוני. יש! כמה זה יש לך, כלב? ארזגה? ארזגה, מי מן! מי יפגע אבל במשהו גדול, זה מה שמעניין. אני מכניס את זה ואתה מתחייב להם שיש משהו גדול. מכניס, תורי. בבקשה אח שלי. 3-0. פוקס. אנחנו יוצאים לדרך עם 4-0. לא. יש! לא. חשוב, let's go. 82 או 1? 1? 2. בייגלה.
אם אני מוצא 81 זה טעות. 81 למטה? 82, 82. אם אתה פותח במסכים, עקבתי אותך. היה פותח במסכים. יש. 3-1. 3-1. Let's go, 1. 3-1. מי זה? לנו? 84. קווה, 3-1, אתה יודע, זה יכול בשנייה להתהפך. אופה, יש. מה יש? אה, זה אינפורמס גם, זה... יו, זה יכול 81 גם. לא, זה רק 83. לא. 81? כן, 81. בשאלה אמולה, יש גולד יותר גבוה, מה? לא, זה לא אוכל. מה זה לא אוכל? 81, 81, וואו. וואו, איזה... וואו. איזה שחור, יאללה, 3-2. ככה, אני גם לא יודע. 3-2. אני גם לא, אתה יודע. אין מה, זה. 3-2, ועוד אחד. תודה רבה. אח שלי היקר, אפשר להעביר הכל טוב. לא לנו. מי זה? גונדוגן, אולי. ביירן היה רשום. לא יודע מה רשום ביירן. גונדוגן. 3-2. אתה מתחיל ללחץ. 3-1. בירמה 3-2. וואי, אני מת, איזה שחור אני, אני לא שחור. רגע. 83, ספרדי. בלם. מה זה? 84. 4 או 5? 4. 4. 3. נורא. רגע, רגע. 84-1 עקפת אותי. לא, לא, לא פתחתי טוב. פתחת טוב. לא פתחתי טוב. יש! יש! כמה אנחנו? 4-2. שלי אבצ'י. לא מאמין, לא מאמין. לא מאמין שזה נגמר. עכשיו, אני צריך יותר מ-82 בעצם? כן. ואז אפשר להגיד זהו. מה זהו? 4-3 רק. לא, 4-3 זה צמח. 4-3, הנה, קיבלת. יו! אני מת. 82 ולמטה 81 שיחב לך. 82 ו-81 למטה שיחב לך, אמן, ז'ואה מוטיניו. לא, לא, מוטיניו, לא. ז'ואה, לא. הוא. יש! 5-2, תעמם את הצלחת. איפה היא? תוציא אותה. בואנה, אתה רמאי. תוציא אותה. אתה רמאי. הנה, זה בא. יש. אוי, שיט. 5-2, במצבנו קשה. 81 פעם. לא, זהו, זה 5-3, אין מה לעשות. אלא אם כן. אלא אם כן, אתה צריך לקום וללכת. 81, 81 עכשיו אני הולך הביתה, זהו. לא, נפתח משהו טוב. לא, אני חד, אספתי. אני מת. מה זה? 80. חירו 80. תודה רבה. רגע, ספירות 1, 5, 4. על זה הוא בונה. מה? 5, 3. מה זה? זה ווקאוט. זה 84 במעלה. לא. זה 84 במעלה. תהיה רגוע. נגמר, אפשר לרשום לי 6-3 88, 6-3 יו, שמונה, אתה יודע אם אני נצח לטעות? לא, אני זוכר כלום, איך תנצח? תן לי להתרכז מסכים אמנם, איך תנצח? אולי 88, רגע, הנה, 88 רגע הוא גם שואר, אז הטייקו קפה 6-3 6-3, כן אתה יודעי? אל תרמה מי אמא שלי 6-3 אוי שיט אוי שיט מה זה? מי זה? קופון 83 83 ז'ורג'יניה עכשיו אין מסכים תראה, דני אני מוסיף לי עוד אחד עכשיו אוי לא אוי לא כמה אתה? 83? 83, 81 די, נו אנדידי, 83 84 איי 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 יש חשוב זהו חבר'ה אני למדתי את השם זהו חבר'ה יש עוד ווקאוט? טוב. איך ידעתי? איזה כיף. נאמר. מי זה? פרמינו 86. הוא לא ווקאוט מטורף, תוציא ווקאוט גם. אתה תוציא 86 עם 81. בלי הצחוקים של החיים, איפה? בסדר. לא בזבזת על עצמך. שבע. יואו. שבע ארבע. מרחק בטוח. תן לי רגע. יש. וואו, זה יכול להיות עם 81, זה לא טוב. עכשיו. זה לא טוב. 83! אה, איך? באמת. יהיה לי קשה. 7 או 8, 7 או 8, 7 או 8, 7 או 8, 7 או 8. תעשה אנשים. למה? 7 או 8. מי זה? עולה ל-85. יש. 7. 2 האחרונות אצלך. ואז? אופה, זה לא טוב, זה לא טוב. זה מקום לצמצום. וואי וואי, 7-6 ואני בבעיה. אני בשניים פעמיים. יואו, יואו, תתה פליז. 7-6 זה טוב.
שבע שש זה חלום. שבע שש. שבע שש ודאי? כן. שבע שש. ועוד אחד. שבע שש עוברים לאמונס. עונים בארבע גם יד. דרק. שבע שש לעמלק. שבע שש לי. קים הדרך. מונס! יאללה. איזה טוב, זה על ההתחלה. איזה טוב, זה חתן לי 85. שלוש. יהיה בסדר. בלם. אנדרסון. 84. נכון? 4-3. 4. 3. לא חשבתי 4. אתה יודע שהוא 83 עוד אחד? יש. אפשר לעקוף אותך, זה אפשרי והגיוני. תראה, פרסום ראשון של מי? רגע. פרסום ראשון של מי? 83 גם. עונה. 7-7! פרסום ראשון של מי זה היה? תודה רבה. אתה מתחיל לחץ. האמת שכן. איפה הקצפת? תביא אותה. אוי שיט. שיט דפק. אוי שיט. יו. מהפך? אני אוכל אותה היום? יו, 81. הבעיה היא? איזה בעיה, זה הכי גרוע שיש. בחיים לא יצא 81. יצא. לא יצא 81, לא יצא. שיט. אלוהים? 82, בבקשה. 81, 82. איזה חשוב זה 82, איזה חשוב זה. מה מתחת? 81 אמן? יש! שבע שבע. יש לך מזל יותר משכל. יש לי מסכים, יש לי מסכים עכשיו, יש לי מסכים. אין לי מסכים. יש לי מסכים. שבוע קמת? אני רואה. 83 אמן? פורטוגלי, קשר נמצא. CDM. קוארזמה? פיצי. 84. טוב, 84. שמע, 84 אתה לא הוצא את ה... בבקשה, 84-82, לא ביקשתי הרבה. 87 לי. למה? 87 לי, מה למה? אתה יודע מה תמיד הרע, או שנייה מתחילה מהקיר פה מאחורה. 81. יאללה חברים, 87. איך 87? 87, אל תגיד 87. 87, רוקאוט, איי. עכשיו 83. 83. בלם? לא בלם. חלוץ? מי זה? אתה כזה. 83. הלר. בבקשה. מה ביקשתי? לא לקבל קצפת לפנים? מה ביקשתי? יש. מה יש? 9-7? לא. 9-7, העסק מתחיל להתחמם. מתחמם. אפשר להמיר את ההתערבות לפלפל חריף? 9-7. אוי לא. האם יהיה 9-8? בבקשה, 81 עוד פעם. יש! וואו! יש! 81. 9-8. אח שלי יקר. יהיה 9-8. בוא תראה, ווקאוט ועובר את קורטואה. אוי לא. הייתכן? לא. לא, סתם נותנים לי להאמין עכשיו, אני לא מאמין לזה. אני מת. איזה שחור אתה. 9-7. כלב מגיעיל, אתה איך... אתה ניצלת פה פעמיים. ניצלת פעמיים, 83. בבקשה. 83, פרדי, כן. 83, בטיס. ביגו, יש 85 אספס! נראה לך? 85 אספס! שים לב לדבר הבא. כן. אין ווקאוט, אפילו אין כלום. תראה איזה מלחוס אני, יאללה! 10-7! תראה מי יצא לי! 10... איפה הוא? לא! איפה הוא? לא ראיתי! יש 4 לכל אחד. זאת אומרת, אתה צריך להצליח את כל 4? אם לא, זאת אומרת, תמיד צלחת. מה זה צלחת? שיואו. אם אתה מצליח אחד נגמר? כן. הנה הצ'אנס שלך. יואו. 82. לאיפה קסטגת? נורא. תראה. אוי. מה עוד שאתה? 82. לך הביתה. לך הביתה, נגמר. סעתי? 11-7. לא פותח את כולם, אתה לא יכול לעקוף אותי. אין לך מקום, את ההשפלה. בוא נוותר, בואי נוותר לי. איך אני אוותר לך? לך תביא צלחת רגע. תוץ. איזה מגיד. לא, באבא שלי. אני עוד הולך. מי זה? גריזמה. יצא משהו גדול, אמרתי שיצא משהו גדול עובד. וואלה אמרת. יכול לעקוף 96? תן. עם האל אחד אני פתח. אני פתחתי כרגע עם האל אחד. בוא קבל. פתאום אני עוקף אותך פה נעימה. איך אתה עוקף אותי? איך אתה פותח? 14-7. תסביר להם. 14-7. לא יודע, יש לי צלחות, אני אגיד לך את האמת. לא, תביא משהו, תגיד, בסדר. יש צלחת, יש. פאקנו אותו, ויקטור. לא הרבה. לא הרבה. זהו. מה זהו? מה אתה רוצה? מה זה? יש לך פה קיור, תוך שנייה אתה שוטף.
אין רגע לעשות איזה ניור טוב. איזה הגזמה. איזה כלב. זה הרוגה טובה. איזה כלב, איזה כלב, אני לא מאמין. אתה יודע מה? מה, זה רציני? בלי שיתלכלך. דה זה. למה אתה מזיז את הפנים? ואיפה אתה רוצה, לאמצע? ככה, לא. איך ישמר לך, מה, אני חזק? תראה את הפנים למצלם. וואי, לא יכול לפתוח ידיים, רגע. וואי. קח אותי, אני גמור. וואי, אם הייתי יכול, וואי, איך אני אסוף את המצלמה פה. אמג. וואי, אני לא יכול. יואו, אני מת. אני שמח שהגיע אוגוסט, וארז קיבל קצפת לפנים. אם אתם רוצים חלק ב'. אם אתם רוצים חלק ב'. 30 מיליון סאבים. זה מה נשאר. 250 סאבים עולים ו-3,000 לייקים, יש חלק ב' עם ביצים, יאללה. רגע, רגע, חדו למטה, היה כיף? שירשמו אם היה כיף. היה כיף. שירשמו לי אם היה כיף, אני רוצה שירשמו לי עכשיו, אני לא זז מפה שהם רוצים לי מהיה כיף. לא זז. אתה לא הולך הביתה? לא זז. לך הביתה. לא זז. עד שהם לא רוצים לי מהיה כיף. רשמו. איך רשמו? הנה, תראה, רשם. ראיתי שהוא לא רשם. מי זה? ההוא. תרשום. רשמת? יאללה.